רבותיי, קבלו אותה. האלופה הירוקה, בפעם ה-15 בתולדותיה, מכבי חיפה מניפה את צלחת האליפות. זאת הייתה עונה היסטורית לבחורים בירוק, ואין ראויים מהם להניף את הצלחת ולעשות כאן תמונת ניצחון גדולה. מכבי חיפה, אלופה גדולה. וייתן אולי לקורנו את ההזדמנות להרים את הכדור לתוך הרחבה. וזה נכנס! כאשר היה של ביתר ירושלים, אבל זה נכנס פנימה. שרי, יש לו את הצילי, יש לו את הצילי, והצילי ברגל שמאל מסובב! 3-1! 3 של הצילי! שרי יוצא בזמן, שרי יוצא בזמן, האם הוא יפרגן לפיירו? הוא לא יפרגן, הוא כובש! 4-1! מדהים! והצילי בועט את הכדור הזה בידיים של השוער. היה בידיים של השוער, ועכשיו זה בפנים, ו-1-0 של שון גולדברג. מלך שערי הליגה, עומר הצילי, מכניע בקלות את גלאזר. שון גולדברג. עוד כדור להצילי. הצילי עובר בקלות ומנצח את המשחק הזה. מכבי חיפה 2, הפועל באר שבע 1. עכשיו לוי שחרר כדור, הצילי בנגיעה לכיוון של מאור לוי שנתקל שם, זה חוזר להצילי והצילי בועט. כדור אל חזיזה, וחזיזה שומר עליו. חזיזה מעביר אל קורנו, קורנו קולט את זה מצוין, מקפיץ, והצילי! עסק כמובן, עסק מעביר את הכדור טוב, שרי, שרי יכול לבעוט, עוד לא. שרי בועט! יו! כן, זה קרה לה, נגד אשדוד, והיום. אוי, איזו טעות, עלי מוחמד, מוסר ודין דוד מכריע! אבל סגירה הרמטית של הגנת חיפה, ועכשיו הם גם יוצאים קדימה עם שרי. כדור לעבר דין דוד. דוד משתלט יפה, יכול להפקיע את השני שלו. דין דוד, עם הכיף! איזה שער! יואו, דין דוד! איזה שער! יוצא מקדר הרגיל! חדרה בעשרה שחקנים, חטיב כבר בחוץ. קורנו. הנה מביס, והנה 1-0! 90 מטר לרוץ עם הכדור, פיירו מנפיק בצד ימין, שרי חותך, כדור לפיירו מול השער, פיירו, שער! כמעט כל קריית שמונה בהגנה, זהו קורנו. עד הכדור, שרי, והכדור הזה נכנס, וזהו שער! פרסה, חילוף המוני. כדור בפנים! גולדברג שיפוטה! לא! איזה שער! לביא מוצא את דוד, דוד מוצא את שיפוטה, שיפוטה, זה צריך להיות נבדל? לא! אין נבדל! יש שער! 2-1! נכון אבו פני פיירו, פיירו, והכדור בפנים, אבו פני! כדור לאספריה, סון מנחם מתערב, ועכשיו אולי חיפה תייצר עליונות, עם נטע לביא, והנה אחור, והנה פיירו, והנה 1-0! שערים העונה, ועכשיו יש לו 7 שערים! אביב עם 10 נקודות באזור, וריינה והפועל חיפה עם 12, ליגה צפופה, והנה השלישי, אבדולאי סק. קצת מזכיר לי עוד קרן של הצילי, וזה הולך פנימה, זה הולך פנימה, 4-1. תכף ייכנס, זהו מוחמד קמרה מהפועל, אבל קודם קרן, וקודם 1-0 למכבי חיפה. רותם מחזיר את זה אחורה למרינוביץ',
ועכשיו שרי, אין נבדל, זה הגיע מהפועל תל אביב, ושרי מעניש את מרינוביץ' והפועל תל אביב. אחרי שהוא שאל אשדוד, לאדומים אשדוד, ולכפר שלם, עוזר להפועל תל אביב ומראה עד כמה הוא מוכשר. בצד השני, דין דוד, יכול לעשות 2-0, וזה מה שקורה! מכבי חיפה ב-12 המחזורים הראשונים אומרים לא הבקיע בדקות האלה של המשחק ועכשיו היא תבקיע את השלישית שלה! עומר אצילי! פורנו עם העקב לדין דוד יראה על שטח קטן מה הם עושים שם וזה יהיה הרביעי של אצילי! פני, אפשר לבעוט מכאן אבו פני עדיף מסירה לאצילי אצילי מחזיר לאבו פני והנה החמישי! אצילי, כדור נפלא, דין דוד! או, איזו מסירה רעה לא נגמר עוד הגבעה וזה יהיה שם! הסכר נפרץ! ובטוחים באצילי שהם יודעים איך זה ייגמר פני, כדור מצייל דרך כולם פיירו עולה שרי מגיע, שרי בועט וכובש קורנו מריץ את שרי עכשיו צריכה לבוא עוד מסירה הנה היא מגיעה וזה נכנס הפעם זה נכנס אף אחד לא ייקח מהם את השער הנהדר הזה אבו פני הולך על קרן קצרה והנה 1-0 של מכבי חיפה עכשיו אז מאיר עם נגיחה גלאזר משמיט וזה הולך פנימה דין דוד עוד קרן אחת, והכדור ברשת! טילי ברגל שמאל 2-0, מכבי חיפה! כדור הקרן, כל שחקני ירושלים בתוך הרחבה, כדור עולה גבוה! הנה 1-0! חזיזה באחד על אחד, מול רביבו חזיזה עם ההקפצה לפינה הרחוקה והכדור של אצילי ברשת! 2-1 למכבי חיפה! נגד בני יהודה באר שבע והפועל אקו עכשיו זה מכבי תל אביב ריינה וחדרה והנה השער! והנה שער השוויון! אבשי בדרך ועכשיו החטיפה ובוא נראה את שרי הולך לרגל שמאל שרי! כובש! שרי, פנוי לגמרי, הנה הורדת הכדור אצילי, פיירו, והנה שרה בשעה טובה ומוצלחת. לא במערך הזה בוודאי. יא סבא רוצה את הכדור, מקבל אותו. ושולח אותו וואו שולח אותו פנימה אבו מוחמד מגיע אל הכדור הזה ראשון אבו פני לבד בשמאל הנה הכדור אליו אבו פני מוציא אחורה לפיירו והנה פיירו תראה את מה שקורה כרגע היא חותמת על זה שגם את הנקודה הזאת לא לעלות בדיוק כך אבו מוחמד כדור נהדר ג'אבר שרי 2-1 המהפך הושלם! חזיזה מחזיר יפה מאוד את דיה סבא שפותח מבררים תראה כמה הוא מהיר ואיזה בישול של דיה! מכבי חיפה בטירוף עכשיו חזיזה קורנו מגביע את הכדור אצילי עולה כובש שני השערים, עומר אצילי, מדלק בכלילות על אחד, והנה שרי, והנה השלישי של חיפה! אפשר לשחק בעמדה הזו, בינתיים אצילי מגביע את זה,
הכדור מגיע לדיה סבא. אצילי מכין את הגוף ומחטיף פנימה. אין עבירה של חזיזה, זה יכול לעלות ביוקר. אצילי! יאו! אומר אצילי! חיפה, וגם לטפס למקום הראשון בטבלת מלך השערים. אצילי! אחת אחת! יוטי עד הערב. אצילי רוצה חי שערים את ה-18 שלו. אצילי! מבח! עכשיו באגף ימין. אצילי. הנה הדאבל פס הנהדר. חזיזה עכשיו צריך להוציא רוחב. עושה עוד הטייה. עכשיו מוציא מסירה. אצילי בועט, וזה 1-0! פיירו! דוד דוד שחקן על הגב שלו לתת נגיעה, פרץ עמד שם. שוב אצילי. עוד הקפאה. וזה הלך פנימה! אבדולאי! הולכים אל חזיזה. אין לו חברים פה. אז הוא עושה את זה לבד, עדיין חזיזה. מעלה את הכדור לעבר השאר, ואחד אחד. עומר אצילי, מי אם לא הוא? יפה. מכבי חיפה. עוד הזדמנות, וניצן לוקח, וגם עכשיו, ועכשיו כבר לא. ועומר אצילי חוגג את השני שלו. הכדור הזה מגיע לחזיזה. עדיף למסור למוחמד, מוחמד מאחר קצת במסירה, מתקן את עצמו, כדור גדול, ושם! קורנו עכשיו. איי, בלבל אותו פירו, סה קיבל תיאבון, הוא התקן שבוע שעבר. אוקיי, לא נגמר, לא נגמר, אבו פני הולך לשער, איזה גול! הללויה! חזיזה, ואחד על אחד. נופל את זה לאמצע. עוד פעם אחת, וזה מפנית, וזה לא אומר אצילי. אחר לדין דוד. נגיעה ראשונה של דוד. אצילי. איזה חור של הספה. זה יכול לעלות ביוקר. הנה 1-0 של דין דוד! צח בכל זאת את המשחק הזה. אצילי! פנימה! מכבי חיפה! תנצח את מכבי אשדוד! אצילי, גם בהמתנה, מגיע אליו. מסירה חכמה שלו לשרי, צריך להחזיר, אצילי בועט וכדור ברשת! 1-0 מכבי חיפה! קצר מדי לוקאסן! קצר מדי לוקאסן! והנה שער השוויון של חזיזה! מסתבך, אבל אצילי מחפה. קורנו בועט, פרץ עודף, ומי כובש? דיה! שרי לא בנבדל, שרי משתלט ומוסר לדיה שכובש! זה המופע של דיה סבא! לפיירו, אבו פני מחזיר את זה נהדר לדיה סבא. מכבי חיפה רוצה לכבוש את השער והיא כובשת! שרון שרי! את הקהל הירוק חוגג פה דבר שמה בכך לזכות בשלוש אליפויות ברצף, והנה גול שיכול לקרב אותם לתואר, דיה סבא! זה מה שקורה בדיוק, 3-1 למכבי חיפה. איתמר ניצן ינסה למנוע את זה, פיירו, ואיתמר לוקח ופיירו כובש בריבאונד, 4-1. סער, מוריד לשרי, דיה סבא, בועט ומפקיע! ככה חוגגים אליפות! ועכשיו מגיעה השריקה שמבשרת, מכבי חיפה, אלופת המדינה, בפעם השלישית ברציפות, וזאת הפעם ה-15 בתולדותיה, שהירוקים חוגגים, מגיע להם, אלופה ראויה, אלופה גדולה, אלופה שעושה היסטוריה, הקבוצה הישראלית הראשונה שזוכה בתואר בעונה שהיא בליגת האלופות, זה עוד לא היה לנו. ומכבי חיפה מעל כולם. שרי עם הכדור,
הנה ההזדמנות לדין דוד לעשות חכת אפס, דין דוד! איזה גול! הנה דין דוד, כובש השער היחיד, אולי מבשל להצילי. הצילי מבשל לפיירו! חיפה רוצה גם את השלישי, כדור גרמי של דיה סבא, וזה 3-0! גדולה היסק! שוב הפועל ירושלים מאבדת, שוב אצילי, בסוף הוא יפקיע הרי. אצילי, לשרי, 4-0! את הכדור לרז מאיר, חזיזה משאיר אותו לדיה, דיה בועט, וכובש! זהו זה. הסתיימה העונה, מכבי חיפה חוגגת אליפות מספר 15 בתולדותיה, והיא עושה את זה בסטייל עם 5-0. האלופים סוגרים את...